אני מסתכל על זה אחד בא, הוא לא אוהב, אני לא אוהב להגיד למה שהוא יציג את זה. איך היה? היה אחלה. אמיר? איך היה? היה מצוין. כן? כן. פעם ראשונה והיה טוב. איך היה לך, אמיר? אני, היה לי... לא קל. עשית 21? אבל בסדר, בסדר. רצנו קצת גם בשביל רמי. רצנו גם בשביל רמי, בן מרג'י, שיהיה בריא, פצוע. לא נורא. הוא ישלים קילומטרים. בטוח, בטוח. איך היה, חבר'ה? הנה רצה, אתה נלחץ את היד ביד שמאל. אורלי, אני רואה אותך הרבה בפארק, כאילו יש לך קפיצים ברגליים, כל יום אני רואה אותך בפארק, כמעט כל יום. אורלי. היה טוב. קצת גרועה, אבל מה לעשות? לא נורא, לא נורא. אורלי, אני אגלה לך סוד. חוץ ממך, אף אחד בעולם לא יזכור את התוצאות. וגם את התוצאות שלי, גם את התוצאות שלי, אלא אם כן יש לך בן זוג סטטיסטיקאי. בבקשה, יובל, יובל, חוץ ממך, יובל. פעם ראשונה ירדתי מ-206. יובל, אוקיי. בואי! בואי! יפה.